דימה, אני לא בורח לשום מקום. מה שחייב, חייב. אתה לפעמים מקבל גם יותר ממה שצריך, ואתה יודע את זה, אז אל תילחץ ממני על תשלום, כשאתה זה שגם לא קמת בבוקר. אני לא לוחץ עליך בקשר שום תשלום. כן? ולא צריך לדבר איתי ככה בצורה כזאת. ביי. כי תראה מה אתה רושם, זה לא מתאים בכלל. אתה אומר לי, ואם לא, אז בסוף היום אתה תעבור אצלי. סבבה, מה עם הכסף? מה, תגיד לי מה, אני זה בן אדם שאתה יום ראשון עובד איתו, שבורח לך עם הכסף? וגם, תסביר לי מה זה הדבר הזה. הלקוחה אתמול דיברה איתי, אמרה לי, הייתה אחלה עבודה, חבר'ה טובים, עשו עבודה כמו שצריך, שום דבר לא נשבר, הכל טוב, אבל אחד הפועלים, סתם, היה לי הרגשה לא נעימה, כי הוא ביקש ממני להביא לו קולה, או משהו כזה. דימה, ממתי אנחנו מבקשים דבר כזה? אתה יכול להגיד לדודי, דודי ילך לקנות, דודי יגיד ללקוחה, ממתי אנחנו בכלל מבקשים מלקוחה שתלך להביא לנו משהו ספציפי, קולה? דווקא בגלל זה היא הייתה לא מרוצה, רק בגלל הדבר הזה. אפשר להגיד לדודי, ודודי כבר יקנה מה שצריך. אבל לא להגיד לה, תביא לנו קולה. זה מה שאני צריך לשמוע ממנה? סתם לא נעים. שאני לוחץ על הדיקטופון, אתה יודע שאני לא יודע לכתוב, שאני כותב דרך הטלפון, שאני לוחץ על הדיקטופון והדיקטופון כותב, ואני פחות או יותר קורא מה הוא כותב. אתה יודע מזה. ולא הבנתי מה זה מקבל יותר. אתמול עבדתי 14 שעות, מוקי, 14 שעות זה 800 שקל שאתה צריך להביא. ואתמול הבאת 500. נשאר עוד 300 ו100 על המונית. זה בדיוק כסף אותו. לא מבין איך הגעת שאני מקבל יותר. 50 שקל לשעה, לא? ב7:30 התחלנו. ב9:30 סיימנו. 14 שעות, מוקי. לא היה ככה, שפגשתי אותה למטה, שאני כבר כולי מתעלב מזה שלא היה שתייה, ואלה לא הורידו. ביקשתי מלקוחה שתביא משהו לשתות, משהו קר מוגז. זהו, זה מה שביקשתי. משהו קר מוגז. אם אפשר שווץ. ומוקי לא יודע, זה אצלך איזשהו דברים אחרים. בכל מקום, בכל חברה, בכל הובלה, אם מקסימום מישהו משהו רוצה, הוא בא מבקש אצל לקוח. ומדודו ביקשנו מים לא פעם ולא פעמיים, למה הוריד מים? אני לא עובד איתם יותר. איתך כן, סבבה, אני אעבוד. אם אנחנו ערבים סודנים האלה והדודו, אני לא עובד. אני מוכן למות ולא לעבוד איתם. ואז סבבה, תסביר לי. איך בעבודה כזה, שנשארים 4 אנשים, כן? ומהמשאית עד המעליות שמה, מרחק בערך 500-600 מטר, הליכה. כן? וכל המשאית אני עשיתי לבד. הבני זונות האלה היו בקומה 15, לא ירדו פעם אחת, פעמיים הם ירדו. שאתה יוצא מהמעלית, דירה נחנו 2 מטר ממך. איך זה שהם לא ירדו? שאני לבד עשיתי נחנו בלעבד. תעשה כפול בלעדי, 500 מטר על כמות נגלות שעשיתי. כמה זה מרחק פה קילומטרים, אה? ואיך זה שבני זונות האלה לא ירדו? דודו שלך מזדיין. אתמול הכרתי שם כמה אנשים מהשמירה, כן? שעבדתי לבד, סחבתי את כל הדברים, הכרתי את כמה אנשים מהאבטחה, כן, בבניין ההוא. הם אמרו שהם הסתכלו במצלמות ודיברנו על הדבר הזה, איך זה שאני עובד ככה, ישאירו אותי לבד. ואם אתה רוצה, בלעד, אנחנו יכולים ללכת לאותו מקום והם יראו לך, אנחנו סרטונים, בסרטון, כמה שעות אני עובד לבד וכמה פעמים הזונות האלה ירדו.
ומה זה, איך זה שאני ביקשתי אצל לקוח לשתות? תגיד לי, מה, אתה פסיכי? וואלה, אני אזכיר לך את המילים שלך, כן? של האתמול. דימה, צריך לעבוד נכון. אז מוקי, אתמול אתה דפקת אותי בעבודה הנכונה הזאת, זה שהשארתם אותי לבד. מלא אנשים דיברו על זה, כן? על החניה, איך זה שאני עובד לבד, ועדשה כזאת, ובלי לשתות. לא על זה דיברתי, אבל לא משנה. אני אדבר איתך יותר מאוחר. סבבה, מוק. עזוב, לא משנה, לא רוצה לדבר להמשיך עם הדבר הזה בלבד. עזוב, אין לי בעיה לעבוד עם המחמוד, אין לי בעיה לעבוד עם האסר, עם האח שלו ועם כולם, כן? אבל עם שרמוטה המזדיין הדודו הזה, אני לא עובד. ובקשר לשתייה, כן? זה לא לקוח אמר לך, כן? זה בן זונה, זה גרגמל מזדיין איבד אמר לך. כי הוא אמר לא להביא שתייה. אמר את זה ללקוח ואני שמעתי את זה. אחרי שלקוחה שאלה איזה מים להם להביא. אחרי ששאלה אותי איזה מים לי להביא, כן? לא יפה מוקי. סבבה, בבית. מתי תעבור אצלי? אם אני אספיק יום ראשון, אז יום ראשון. אם אתה רוצה וזה דחוף לך, ויש לך איך להגיע לרחובות, אז אין בעיה, אני גם אשים לך את זה איפה שאתה רוצה, הכל בסדר.